עוד מעט אלי לפיד עם יום הולדת 74 למייק ברנט, אם הוא היה איתנו עד היום, עם הקלטות נדירות, אולי מהנדירות ביותר שניתן להשיג, באמת, אפילו מחתרתיות. אז שווה לכם להיות איתנו ולהאזין לזה. אבל עכשיו הפוגה בחדשות, כדי לומר שלום לך, אלי לפיד, שלום, שבוע טוב. שלום עידן, שבוע טוב. אנחנו מדברים היום עם אדם על גדול זמרי ישראל, לפי דעתי. הגדול בכל הזמנים, אתה אומר. גם הגדול בכל הזמנים מבחינה קולית, וגם הגדול בכל הזמנים מבחינת הצלחה בינלאומית, קוראים לו משה ברנד, או כפי שהוא אחר כך הפך את זה למייק ברנד, הוא התחיל עם דלת בסוף, אחר כך שינו את זה, כי יש איזו חברה צרפתית שקוראים לה ברנד, אז שינו את זה, אבל הוא גם קרא לעצמו לפני כן משה סלע, או מייק סלע, אבל זה מייק ברנט הגדול, וטעמנו ממנו, לא טעימה מי יודע מה מבחינה מוזיקלית, אבל מעניינת מאוד מבחינה ערכית, כי דבר על בפרחים שמענו את הביצוע בעברית שלו, בקפה תל אביב, שנת 68. אנחנו קיבלנו חשק להמשיך עם הפינה, ומסתבר שהוא נולד באחד, בפברואר, 47. בחיפה. הוא נולד בקפריסין. בקפריסין, אוקיי, אבל הוא העביר שנים רבות שם. הם היו בדרך, אתה יודע, ההורים שלו ניצולי שואה. אתה מכיר את הסיפור של האנגלים, לא נתנו להיכנס. בוודאי. והיו מחנות בקפריסין, ואתה לידה מאוד קשה לאמא שלו, אבל יצא ילד מוצלח. אני אספר אולי בקצרה את הסיפור שלו, ואחר כך אולי נפרט יותר. בכל מקרה, הוא התחיל להופיע במועדונים ובבתי מלון בתל אביב. מלון דן, ראה אותו איזשהו אמרגן מפרס, אז היו קשרים מאוד טובים עם השער פרסי, והוא נסע להופעות בטהרן, שם ראה אותו סילבי ורטן, אמרו לו, תפויה לך הצלחה גדולה בצרפת, כשתגיע תגיד לי ואני אעזור לך, ובסופו של דבר אחד החברים שלה עזר לו, הוא נפגש עם המלחין של לס מתמה, הם עבדו חודשיים על השיר הזה, גם איך להגות את המילים, כי הוא לא ידע שום מילה בצרפתית, אבל יצא להיט ענק שהופיע לראשונה בפסטיבל מידם, שזה פסטיבל של תקליטים בצרפת, ואולי אנחנו נשמע את ההקלטה ההיסטורית הזאת שהייתה ב-24 בינואר 1970, יום לפני שיצא הסינגל לרדיו ולמחירה. באמת אף אחד לא מכיר את השיר הזה, ואפשר לשמוע את מייק ברנט לא רק באולפן. מרסי. Thank you, Shane. Grazie. I like to sing for your song by Jean Renoir too. It's called Laisse-moi t'aimer. Laisse-moi t'aimer toute une nuit. Laisse-moi toute une nuit faire avec toi le plus long, le plus beau voyage. Oh, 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 veux-tu le faire? Aussi une hirondelle fait au printemps, quand je te vois au ciel devient plus grand. Je prends ta main, alors je sens que j'ai. Poisson meurt sans l'eau de la rivière. Aussi vrai que nos corps sommet de la poussière. Toi tu es mon soleil. Et mon envie. Laisse-moi
טוב, אני רוצה שעוד נשמע מהדברים הפחות מוכרים, לכן אני מפייל את תני לי לאהוב אותך. כן, אבל אני כל כך שמח שנשארת עם זה. כשהגענו לעלייה הזאת, תשמע, הוא עושה את זה כל כך בקלות ובהופעה. נכון. וזה מרגש. אגב, הוא אמר קודם, מרסי, גרציה, דנקשן, הייתה תקופה כזאת שבה בכל הופעה אנשים התלהבו כאילו הם פותחים את סן רמו או את האירוויזיון ואמרו תודה בחמש שפות. זה היה פסטיבל בינלאומי, זה היה פסטיבל מידם, שהגיעו לשם מכל אירופה אנשים שחברות תקליטים, הוא היה צריך לברך את כולם בשפה שהם מבינים. נכון. היו פעם הרבה פסטיבלים כאלה למוזיקה הזאת. גם הקול הזה, איזה קול. כן, אתה תכף תשמיע דברים שלו בעברית, אני מוכר לו משהו בצרפתית, הוא נשמע יותר טוב, באמת. נכון. לא נעים לי לחלל את כבודה. כי זה הקטע המקצועית, זה הקטע המקצועית, אני אשמיע דברים פחות מקצועיים, או בהופעות, או בסתם הקלטות בבית. יש לנו הקלטות מאוד נדירות, שאולי פעם ראשונה בעולם, לדעתי. לדעתי, ההקלטה הבאה היא פעם ראשונה ברדיו הישראלי, אבל בתוך האור זה היה להיט השני שלו, מדולרימייר. וזה היה בפסטיבל לוקסמבורג, זה היה בסוף השנה, שנת 70, והוא כמובן זכה במקום הראשון עם השיר הזה, וזה היה פסטיבל של RTL, ומה עוד אפשר להגיד על השיר הזה, גם הוא הגיע למקומות הראשונים, וההצלחה הייתה ענקית, הגרסה שאנחנו נשמע היא גרסה שנתגלתה לאחרונה, והיא גרסה באנגלית לשיר הזה. גם בשיר הזה שומעים את יכולותיו הקוליות המדהימות, היכולת שלו לדחוף כל כך הרבה תוכן קולי ואתה יודע, עוצמה כזאת לתוך פזמון. הוא גם עוצמתי וגם מרגש, זה יכולת מאוד מעניינת. והנה בפעם הראשונה ברדיו ישראלי, עוד לפני ששמתי את זה בתוכנית שלי, ישראלים באנגלית, אתה מאמין? פעם ראשונה כאן בגלי צה"ל. בסוף 1970, אחרי שני הלהיטים האלה, הוא הגיע להופעות בישראל, ולי היה כבוד להיות באחת ההופעות האלה, בקולנוע הוד בנהריה. ולדעתי, אם אני זוכר נכון, פתח את התוכנית בועז שרעבי, שהופיע איתו בלהקת כרמון, סוף שנות ה-60, ואני זוכר שאת השירים בצרפתית, היה כתוב על הבמה, היו פתקים כאלה, מוצמדים לבמה, עם האותיות הפונטיות בעברית. זאת אומרת, היה כתוב לס, למד, סמך, מועה, מם, וו, א', ככה. מדהים. הוא כתב את זה בעברית.
עדיין, יכול להיות שאחר כך הוא כבר למד צרפתית. ולכבוד המופעים האלה, כתבו יחד, הוא ונחום מימן, שנחום מימן היה אז בצרפת, והם היו חברים טובים, ומייק ברנט היה מתארח אצלו, אני חושב שהוא גם כתב לו את ערבה, שמושר בצרפתית. אז בואו נשמע את ערב טוב בעברית, בהופעה חיה, שהיה לפעוד הסיבוב הופעות הזה כאן בארץ. נדמה לי שאת השיא של האירוע הזה כבר שמענו, נכון? שוב פעם, ההתעלות הקולית הזאת, אין היום דברים כאלה. זה לא סלסולים שבאים יותר טבעי, זה משהו קסום, זה משהו שקשה לי אפילו לתת לו מונח מן המציאות, כי זה על גבול ההשתוללות, אבל בקטע טוב, הייתי אומר. נכון, אז זה מאוד אירופאי ואמריקאי, ואני לא חושב שמייק ברנט יכל להצליח פה בארץ בעברית, ויותר התאים לו צרפת, אנגלית, הוא גם הקליט בהרבה שפות, הוא הקליט באיטלקית ובגרמנית גם, והנה אנחנו שמים הקלטות בעברית, ואנחנו נחזור לתקופה של 68 של להקת כרמון, שעשתה סיבוב אחרי מלחמת ששת הימים, במופע הגדול הזה, שנקרא גרנד ישראל, היה זמר והייתה זמרת, והיה צמד ושלישייה, האחרונות הגבוהים הוא שלישייה, והרביעייה וחמישייה ורקדנים. מייק ברנט היה חלק מצמד שנקרא יון ויונית, שהחליף את אילן וילנית, לכן קראו להם בשם דומה. מייק ברנט הגיע לקפה תל אביב בניו יורק, יחד עם מיכל טל שעוד נגיע אליה, והוא עלה ושר את דבר אליו בפרחים, ירד, אחר כך עלה שוב ושר את שלגיה, שזה גם שיר צרפתי דרך אגב, של גי בהר, מילים שלנו משמר. אנחנו נשמע את זה, זה מפליא שזה יצא בתקליט, הדבר הזה, המוזר הזה, אבל כן, יש לזה ערך מאוד. כן, זה נשמע על גבול המחתרתי חובבני קצת, אבל כן. כן, אבל זה סטריאו וזה מוקלט יחסית טוב. פשוט זה עדיין לא הליטוש של מייק ברנט, שבעצם עבד כל הזמן על עצמו, במיוחד בטהרן, לפני שהוא הגיע לפריז, הוא הקליט כל הופעה שלו ושמע אותה ותיקן דברים וכך הוא התקדם והגיע למקצועניות הנפלאה הזאת שהוא הגיע אליה ב-1970 בפריז, אבל הנה, שנתיים לפני זה, שלגיע. כבר
כבר ירד השלג בהרים רחוקים ובשלג אנו צועדים כי בתוך היער האפל מחכים שלגיה בכל הגמדים חורפים שבעה חיכינו לה לא קראת אבל ענינו לה ובהבל ובנינו לה מגדלים שדולה בזהב עטרות של חן קשרנו לה סרנדה חרש שרנו לה ועדיין לא סיפרנו לה עד כמה אותך נוהב ירד השל בהרים רחוקים ובשלג אנו צועדים כי בתוך היער האפל מחכים שקיעה בכל הגמדים חורפים שבעה חיכינו לך לא קראת אבל ענינו לך ובהבל פבנינו לך מגדלים של דולר וזהב עטרות של חן קשרנו לך סרנדה חרש שרנו לך אבל עדיין לא סיפרנו לך עד כמה אותך נוהב כן, מה שהתכוונתי זה שיש לזה קצת מן האווירה של חפלה, אתה יודע כן, כן, זה הייתה חפלה אומנים מהים התיכון, מלבנון, סוריה, טורקיה יוון, ניגנו שם ושרו ויש שלוש הקלטות של מייק ברנט ועוד אולי שבע או שמונה הקלטות אחרות בשפות שונות. זה תקליט מאוד מאוד מעניין ואני מתפלא שהוא יצא אבל מישהו הקליט את זה וזה פשוט מאורע היסטורי. כן. אני חושב ועכשיו אנחנו מגיעים להקלטות. טוב, יש לנו עוד שלושה קטעים והזמן דוחק אז קדימה. נכון, הן קצרות ומאוד מעניינות. יאללה. קודם כל זה השמעת בחורה לדעתי עולמית. מייק ברנט ב-1968 עובד על שירים בבית, אפילו לא מנגן בגיטרה. הוא שר לתוך מיקרופון לטייפ סלילים של גרונדיג את השיר Ancient Melody, ככה להנעתו, ואז הוא שר את הימים הארוכים העצובים. תשמע, זה בבית, להנעתו, אפילו יש שם איזה קצת מילים טיפה, הוא שינה או שלא זכר. אבל זה, תשמע, זה רגע, באמת... רגע, אתה רוצה שנשמע רק מהימים הארוכים העצובים, או גם את הגלם לא, שלפני? לא, אנשי מלודי זה קצר, תשמע כן. את שניהם. בסדר גמור, לא, לא, תשמע, אז הנה, זה מצריך אותי לעשות את זה. כן, כן. So slowly, זה מתחיל במונו כזה קטן. בדיוק. הבעיה לא אצלכם, חברים, זה הקטע. God speed your love to me. סוגרים מיקרופון, צריכים אותו עוד פעם. לשמש מרד עילולים, העיניים מאירות כמו פנסים, מי שהוא בחוץ דורך על העלים, כן הם שוב חוזרים אלינו הימים. הימים הארוכים ועצובים שוב אשכב לבד בוער בעננים בואו חזר הימים טובים כן, זה הקטע הנדיר, אני יודע שמעתם את זה על צד שמאל אבל ככה זה, כשרוצים להביא הקלטה הנדירה כן, אבל זה היה מדהים, הוא שינה נכון, הוא הלך למקום אחר כן כן, אתה יודע, וזה האותנטיות של זה וההצלחה שלו הייתה ענקית, באמת הוא היה פרפורמר גם מאוד גדול, הוא ידע להפעיל את הקהל. בוא נשמע איזה הקטע של חצי דקה, שבו הוא מחכה את לואי אמסטרונג. יאללה, כן כן, זה אדיר. הוא היה חקיין לא פחות טוב משדמר. לגמרי, הנה קבלו. חיכוי טוב. וואי וואי. וואי וואי. לואי אמסטרונג, וואי. The saints don't lie to you Who let the saints Marching in Oh, the robots Baby, they're not When the saints Don't march in
כן, זה מייק ברנט עושה לואי ארמסטרונג, מדהים. כן. ענק. טוב, הפרידה שלך תהיה חגיגית, היא תהיה מאוד חגיגית אפילו. הכנת פה קטע, חבל על הזמן. זהו, שמתי לך גם שיהיה לך רקע לחדשות שתקרא עוד מעט. בדיוק. רקע נחמד. תשמע, מייק ברנט באמת, כמו שאמרנו, הוא נולד לניצולי שואה לברוניה רוזנברג וחיים, אני חושב, ברנט. אבא שלו נפטר בגיל צעיר, אבל הוא התגבר על זה, הוא רצה להפסיק להופיע, אבל הוא המשיך. הסוף שלו היה מאוד טרגי, הוא ניסה להתאבד בסוף 74 וניצל, קופץ מהקומה השישית ונעצר בקומה השלישית, במפסת של קומה השלישית, אבל בפעם השנייה, כמה חודשים אחרי זה, ב-25 באפריל, הוא הצליח בניסיון ההתאבדות שלו, כנראה בגלל הלחץ, הוא היה לבד בפריז, והשוק הזה, כל עסקי השעשועים זה עסק מאוד קשוח, ואנשים ניצלו אותו, והיה לו קשה עם זה. ובעיקר לא מלמדים איך להתמודד עם הצלחה. עם כישלון עוד איכשהו מלמדים, גם זה לא בדיוק. אבל עם הצלחה, אף אחד לא מלמד אותנו. הוא נראה בחור מאוד גברי וקשוח, אבל הוא היה בחור מאוד מאוד רגיש. אתה שומע את זה בשירה שלו גם. הוא בסופו של דבר התאבד בגיל 28, אבל עד היום יש מועדון מעריצים בצרפת ובקנדה בדוברי הצרפתית ובשוויץ ובכמה מקומות בעולם וגם בישראל כמובן. הקבר שלו בחיפה, עולים אליו פעמיים בשנה ביום הולדת שלו וביום פטירתו. יש רחוב על שמו, עיריית חיפה קרה בקריית אליעזר, אני חושב, רחוב על שמו. הצגות בלי סוף בחן הירושלמי, אני זוכר שהלכתי לראות הצגה בירושלים, עוד הצגות היו בבית לסין, אני חושב. הוא פשוט אגדה שנשארת כי הוא מת בגיל צעיר, ועד היום יש לו מעריצים ומעריצות שכל יום שומעים שירים שלו מהבוקר עד הערב. אז אנחנו נסיים עם מיכל טל, שתקופה מסוימת הם היו חברים, הם היו זוג, הם הכירו בלהקת קרמון ב-68, הם הלכו יחד לקפה תל אביב, והם עלו לבמה בין שאר האומנים הים תיכונים, ושרו את טומבה ללייקה ביידיש, שזה מאוד מעניין, ואני זוכר שהתקליט הזה, כשגיליתי אותו לפני איזה 30 שנה, וסיפרתי למיכל טל, השמעתי לה את זה בטלפון, היא לא האמינה, היא שמעה בטלפון ולא האמינה שזה היא, כי זה כל כך מפתיע, והיא באה אליי הביתה עם אח שלה, אני זוכר, זה לא יאומן, פשוט, זה פשוט באמת לא יאומן, שמישהו הקליט דבר כזה, וזה יצא לשוק, טומבה ללייקה ביידיש, מיכל טל ומייק ברנט. אלי לפיד, תודה רבה. תודה, עידן. שני כמוך, שני כמוך, רב בן טרף, הגז לך, בין מצונים אלו מתפרשים, בין מצונים אלו מתפרשים. כן, כן, וכך זה נמשך ונמשך, טומבה ללייקה ביידיש. מה יש? מותר לשדר שירים בכל השפות, גם ביידיש מותר, זה בסדר גמור.